אני דוקטור רעות, אני מתמחה בפנימית. לי קוראים ויקטור, אני רופא מרדים. אם את חושבת שזה מה שאני אומר הוא לא נכון, אומרים את האדום, אם נכון אז את הירוק. 20% מהמטופלים הטרנסים מדווחים שהם לא קיבלו, הם סורבו מלקבל טיפול רפואי בגלל הזהות המגדרי שלהם. נכון או לא נכון? סורבו, כלומר מישהו אמר שהוא לא מוכן לטפל בהם? זה כואב לי לענות על זה, כאילו נראה לי שכן. ממש ממש מקווה שלא נכון. מאוד מקווה. לצערי המספר האמיתי הוא 40%. 40% מהמטופלים הטרנסים מדווחים על זה שהם לא קיבלו טיפול רפואי בגלל הזהות המגדרי שלהם. מציאות קצת יותר עגומה, ובפועל זה 40% מהאנשים הטרנסים. סורבו, כלומר שרופא לא הסכים לקבל אותם? כן, לא קיבלו טיפול רפואי בגלל הזהות המגדרי שלהם. זה נורא. ולכן אנחנו פועלים במערך ההכשרות הטרנסי כדי להביא את הידע ואת השיטות ואת ה-know-how לצוותים הרפואיים כדי לנסות לשפר את המצב הזה. תודה רבה לך על ההשתתפות. תודה לכם שאתם עושים את זה, זה נשמע חשוב.